תוכנית נקודתיים נותנת מוטיבציה. מהרגע שתוכנית נקודתיים נכנסה אלינו, אני רואה באמת שיפור מאוד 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 משמעותי וגדול. אני אישית ראיתי את המוטיבציה של התלמידים, איך שהיא עולה. יש לי יותר מוטיבציה לקום מוקדם בבוקר. אני יותר עומדת למבחנים. ציונים עלו. בזכות התוכנית נקודתיים, במבחן האחרון קיבלתי 100. היום כיף לי לבוא לבית ספר בזכות התוכנית של הנקודתיים. לפני שתוכנית נקודתיים נכנסה לבית ספר, היינו מנסים לאלתר כל מיני מבצעים, כדי באמת לשדל אותם לכל מיני שינויים מהותיים, אם זה בהתנהגות ודרך ארץ, בהתקדמות בלימודים, בהגעה בזמן לבית הספר. המבצעים לא ממש עבדו, ואז שמענו על תוכנית נקודתיים, תוכנית חדשנית, מדהימה. ילדים היו מאחרים באופן כרוני, ילדים התחילו להגיע בזמן. הוא יודע שאם הוא לא מגיע בזמן, הוא לא יכול לתקף את הכרטיס, והוא לא יכול לקבל את הנקודות. ואז כשנכנסה תוכנית נקודתיים, אני בכלל לא מחסרת, כי אני רוצה להרוויח נקודות. התחלתי יותר להקפיד, להגיע יותר מוקדם. כל התלמידים שהם לומדים אצלנו בתלמוד תורה, ואנחנו מגדירים אותם כתלמידים שהם לקויי למידה, התמריץ של נקודתיים העלה בעשרות מונים את היכולת שלהם להצליח. תוכנית נקודתיים עוזרת לי להיות טוב, כי אני מתאמץ בשביל זה ועוזר חרוץ ועושה שיעורי בית, ואני יותר מקשיבה למורה, ואני יותר עוזרת למורה. יותר מוטיבציה לתפילה, שפעם זה לא היה קורה. ואני הייתי קצת מפריעה, ועכשיו אני פחות מפריעה. ברגע שהגיע נקודתיים, הצלחנו להביא את הנושא החברתי למקומות אפילו לא דמיינו לעצמנו. אם זה שפה בין אישית, אם זה חיבור חברתי במשחקים שנעשים בכיתה, אם זה בין אדם לחברו, כבוד האדם. אין פה רק משהו טכנולוגי. המערכת הזו מעניקה שוויון חברתי בין כולם, וכולם מרגישים שווים בין שווים. כל פרמטר שאנחנו רוצים להכניס לבית ספר, כל שיפור שאנחנו רוצים שיהיה פה, כל ייעול, אנחנו מכניסים לתוכנית נקודתיים, וזה עובד מדהים, מדהים, מדהים. הכנסנו מבצע כיבוד הורים, שזה אומר על מבצע בבית. אחד ההורים התקשר אליי ואמר לי, תקשיב, מאז שהכנסתם את המבצע הזה, אני רואה שפתאום הבן עוזר כל כך הרבה בבית. היום רואים כאן בתלמוד תורה כמה כל שקל, פשוט ככה, כל שקל שהוצאנו על הדבר הזה היה שווה. ממליץ לכל מנהל לאסוף כסף, להירתם לתוכנית, בסוף זה שווה.